ערב יום הכיפורים, לפני בקשות הרחמים והסליחות, כי חטאנו לא, אנחנו נשב כאן ונכתב במספרים, ונספר את כל מה שצריך לקראת המפגש עם הגברת הקשישה מטורינו. אנחנו, אני רואה פה את הפילוחים שיש לכם על המחשבים, אתה בכלל מתעסק בדברים אחרים, הוא מדבר על... הוא מתעסק בדברים אחרים. הוא מסתכל על המצלמה, זה כבר התקדם. כן, שישאר ככה. אבל אנחנו באמת רצים לפרק מיוחד. פרק ספשייל שחייבים, פרק הכנה לקראת יובנטוס. אז לפני שאני מבקש סליחות, ומי שיבקש סליחה מאיתנו, וכל הדברים הללו, עם הפתיח המרגש שלנו, אנחנו יוצאים לדרך, אל תזוזו בשעה הקרובה. תן, תן ווליום. שרי מסובב את זה, וכופש! כדור מסובב, שער! שער למכבי חיפה בדקה 90! מכבי חיפה בליגת האלופות! מכבי חיפה בין ה-32 הגדולות של אירופה! איי, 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 תשמע, הוא גמר אותי מצחוק. זה כמו שקרה לך בפרק האחרון, שהוא לא שומע את המוזיקה, ואנחנו חוגגים להם. אז התכופפתי אליו לשמוע המסדיות שלו, לא הביא מה קרה, אחי. איי, איי, איי. כיתה טיפולית שלום. כיתה טיפולית שלום, אנחנו יוצאים לדרך, אז שלום לך, בוחן לבבות, אוכל כליות, ובזמן הפנוי גם מציץ לשכנות, אור עמיגה, מה המצב? יש, איך השכנות באור עקיבא? מה שלומך, יקי? מבקש סליחות מהשכנות. שרפת אותי, עוד לא אמרתי לגור שם, כבר שרפת אותי. מה שלומך? ברוך השם, עכשיו יותר טוב. בדיל ונעבור, ואני פה הולך על הסידוק. שלום לך, ערן יעקובי, מכין להכנות. שלום כבודו, מה נשמע? מפרק המצגות וכאלה. הכל בסדר? הכל חשמל. היית חסר בפרק האחרון. חבר, אתה חסר, התגעגעתי, אז באתי. אבל חבר, אתה חסר, אבל הנה, אנחנו עכשיו מתקדמים לנו לפרק. יובה, קודם כל, אתה יודע, מלא אוהדים כבר טסו להם לטורינו, חלקם צמים, חלקם לא, חלקם כל אחד ואיכשהו מתארגן לו שם. יש כאלה צמים בין שרימפס לזה, לחמון. אחי, שכל אחד יעשה, שכל אחד יעשה מה שטוב לו ומה שנעים לו, זה הכי חשוב. רק שיברכו לפני. זה הכי חשוב. כן, שהכל נהיה... בורא פרי הים. אמן. לא, אבל באמת שכל אחד... דרך אגב, החבר שלך גם עשה איזשהו דיל לטורינו עם בית כנסת ותפילות וכאלה. והשאלה שנשאלת, אם נצטרך הרבה תפילות והרבה תחנונים כדי לעבור את יובנטוס, או כי יש לי איזושהי תחושה באוויר, כי אם אנחנו ניכנס תכף לעומק ונצלול למספרים ולכל הדברים והעומקים בדיוק, אבל יש איזושהי תחושה באוויר, יובה לא בתקופה טובה, טה-טה-טה, פה-פה-פה, אז תראה, יש המון. עד שראיתי אותם אתמול, חשבתי כמוך, עכשיו קצת... לא, זה לא מה שאני אמרתי, אני אמרתי את זה. אני רק חייב לציין שרצינו לעשות את הפרק הזה ביום ראשון. אממה, אמר החכם ערן יעקובי, בוא נראה משחק שלהם. יש משחק ביום ראשון בערב, יובנטוס נגד בולוניה. אתה הכי טוב, כמו המשחק האחרון שלך. בדיוק. הם היו טובים. והם היו טובים, כמו שאתה היית טוב. אז אני מניח שהם ראו את המשחק שלך, אנחנו ראינו את המשחק שלהם, וזה מה שהמאזינים שלנו הולכים לקבל בשעה הקרובה, הכל על יובנטוס והגברת הסקנה. אז עמיגה, ככה בגדול, יובנטוס של השנה, בשתי העונות האחרונות באיטליה, גם אינטר וגם אילן זוכות באליפות, ויובנטוס ככה מסתרכת סוג של, והשנה, אתה יודע, אלגרי מגיע מהמאמן שזכה ונתן להם כל כך הרבה. מה קורה עם יובה השנה? פתיחת עונה, אני חושב, ממשיכה סוג של את העונה שעברה, אבל אפילו קצת, אתה יודע, מקום לא הכי אידיאלי ליובה, מקום שביעי בליגה. שלא נדבר על ליגת האלופות, כמונו, בדיוק. בסדר, בסדר. אוקיי, לא, בסדר. תגיד, אתה... לא, פשוט תסתכל רגע על הטבלה, אחרי הניצחון אתמול. אין הם... בעיה, זה קצת... הם לא, עכשיו הם מאוד התקרבו, והליגה שם מאוד פתוחה. נכון, שם. אבל עדיין, אתה יודע, התוצאות כן. ציפו קצת ליותר. בוודאי. גם בליגת האלופות, אמנם הם הפסידו רק 2-1 לפריז בחוץ, אבל גם הפסידו לבנפיקה. זה התחיל ב-2-0 במחצית הראשונה, אני חשבתי שזה יהיה חר מודלגו כן, של שמה... פריז, וזה יתאזן. אבל כן. ראית גם פריז פה, ברגע שהם נתנו את השני, אז הם הורידו הילוך, וזה הסגנון של הקבוצה, הם שחקנים גדי מבוגרים, אז אתה יודע, שומרים את ה... שרום את הכוחות, אז גם יובה, אתה יודע, העונה, כמו שהיו הרבה שינויים בסגל, תרף ניגע בהם, הרבה שחקנים הגיעו, הרבה שחקנים עזבו, כמה עברות מאוד מאוד משמעותיות,
תרף ניגע בהכל, אבל יחסית הפתיחת עונה של יובה ככה קצת מדשדשת, אמנם אתמול המשחק שראינו היה משחק כבר הרבה יותר טוב, בקצב יותר גבוה, גולים יפים, תרף ניגע בסגנון ובקבוצה, אבל עשו אתמול משחק יחסית טוב מאוד, והצטיון שאנחנו אומרים שחק בו, נגד בולוניה. זה קבוצה שכבר גם במפגש הקודם בליגת אלופות, גם בפעם הקודמת, פגשנו אותם פעמיים, פעמיים הפסדנו 1-0. הם פגשו את דוטרה. את שטרחו, כן, דוטרה שנכנס בפיליפ מלו, פירק לו את הרגל. למה הוא פירק את הרגל? השחקן שהיה הכי כסחן אולי בהיסטוריה. נכון, אבל מה? פיליפ מלו. שואה, זה ברזילאי לברזילאי, שני ברזילאים. הוא רצה להוכיח מי הברזילאי יותר חזק. אחד הפלופים. נתן לו זה, קיבל אדום, ומאז לא שמענו על קיומו. מעניין מה קרה עם דוטרה, אחר כך, אתה יודע, זה באמת. תבדוק לי מה קרה עם דוטרה. שטרחמן כבר חזר לארץ, דיברנו. בליגה א', שטרחמן. בליגה א', בליגה א', ועכשיו הוא מקבל כנסת. תזרום לך, מה קרה לך? לא, לא הבנתי. לקראת יום הכיפורים אתה מרציל, אנחנו באים פה, אתה יודע, לפרק, שהוא כליל, עם הרבה נתונים, חביבי. בסדר, יופי. אז אנחנו פגשנו את יובנטוס, את יובה פעמיים, פעמיים עשינו 1-0, היה כיף אז להיות מסיבת העיתונאים יחד עם, וללחוץ את ידו של בופון הגדול, הפעם יש שוער אחר בשער, אבל בגדול, במה קרו? מה אנחנו יודעים על, מה אנחנו יכולים לדעת על יובה? אז ככה, אלגרי חזר, כולם מדברים על בחר מפטר המאמנים. כן. אחרי אתמול זה קצת התהפך, גם קראתי קצת באיטליה, מה שהם מדברים. הוא התראיין אחרי המשחק אלגרי, והוא ככה הסביר את התקופה האחרונה. מספר שניצחה את בולוניה 3-0. ניצחה את בולוניה 3-0, באמת במשחק חד וחלק, מה נקרא. בכלל, כל המשחקים העונה, ואלגרי זה מאמן שאני הרבה מאוד שנים אוהב, הרבה לא אוהבים אותו. עכשיו הרבה, רוב הקהל שם רצה כבר לשלוח אותו הביתה. זה מאמן שבאמת יודע להשתמש בכלים שיש לו פר יריבה. הוא רוצה לנצח, איטלקי אורגינה, הוא לא אימן בחיים מחוץ לאיטליה. היה לו שם שלושה אליפויות רצופות. שלוש. שלוש, והוא מצקצק לי במקום תקן, אתה מבין? בסדר, יום כיפור, אני מחליק לך, אני מוכל וסולח. אתה יודע כמה מספרים עוברים בראש ביום, אחי? יאללה, נו. באמת, אין מה לעשות. שלוש אליפויות. שלוש אליפויות בין 2014-2018, הגיעו אז לגמר צ'מפיונס נגד ריאל 2017. עם המספרת של מנג'וקיס ששם גם גול, שמנג'וקיס, אם אתה זוכר, עשה לו הסבא שמאלה. בגדול, בצ'מפיונס הוא גם לא התחיל טוב, שני הפסדים, הפסד לפריז. היה איזשהו תכנון בראש בכלל ליובה לבוא ולהסתער על ליגת אלופות השנה? כי אתה יודע, היה רונלדו לפני שתי עונות. אני לא חושב שהם רצו להצטער על ליגת אלופות, קודם כל הם צריכים להחזיר את האליפות בבית. יובה מועדון גדול, שם לא לקחת אליפות שנתיים שלו, זה בערך כמו פה, זה גוג ומגוג. עכשיו, החליפו הרבה שחקנים, והגיעו שחקנים גם בשנה שעברה וגם שחקנים מאוד משמעותיים, אבל התחיל את העונה עם הרבה פציעות. קיאזה, התחיל את העונה כבר סיים אותה. דימריה היה גם פצוע, גם מורחק במשחק, אתמול לא שיחק, גדלנו נראה לי שכן שיחק, פוגבה הגיע וכרגיל פצוע, ופוגבה בעצמו זה סיפור אחר נגיע אליו, נגד, בליגת אלופות הוא פתח עם שלושה בלמים, לא מנסה ללחוץ יותר מדי. שנייה, אתה כבר, לא, זרקת לי את כל התוכנית בדקה. סבבה, אז בגדול על יובה. ביובה בגדול התחילו ממש לא טוב, זה מאמן שכל הדעות עליו שם חלוקות כרגע, אבל הוא מנסה, מה נקרא, להחזיר את הרע לאושנה, באיטלקית קוראים לזה פיאנו פיאנו, לאט לאט. לאט לאט ננצח פה. לא פסנתר פסנתר? כן, אבל זה גם וגם. אוקיי, הבנתי. זה גם הם מנגנים בעדינות, ולאט לאט. אבל כשאתה רואה את המשחק אתמול של יובנטוס נגד בולוניה, ותסתכל עליי, לא אל תסתכל על המצלמה, אני מדבר אליך. אבל זה פודקאסט, אני לא צריך להקשיב. אבל צריך להקשיב, יפה, בגלל שזה פודקאסט, תסתכל עליי. אני מדבר אליך, נכון? קצת כבוד. אני חייסים לכולם פה ריטלים בכוסות לפני, אני אם הייתם, אתה מבין, אולי דיברתם ריטלים. והדרת פני זקן, כמו שאומרים. עכשיו שראית את המשחק אתמול של יובנטוס נגד בולוניה, ונכון שהמצלמה זזה יותר על הכדור, אבל באמת מעניין אותי ברמה המנטלית ומה שקורה מסביב, האם הקהל משתכנע מהניצחון של זה והלהבות יורדות, כי ההייפ השלילי סביב אלגרי היה מאוד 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 גבוה. ואני חושב שגם אוהדי מכבי חיפה, וכך קיווינו, שאולי ככה יובנטוס יבואו שפופים עם הראש למטה, וכן יהיה אפשר לגנוב איזשהו משהו דווקא בחוץ. אני חושב שדווקא הניצחון אתמול אולי כן יכול לשחק לטובת מכבי, כי אם היו באים עם הגב לקיר, ועוד הפסד ליגה, והחרב על הצוואר של המאמן. ולהפסיד לקבוצה הישראלית, שזה בכלל אז בדיוק, אז זה יכול להקיר, היה יכול לשבור את כל הכלים שם. אבל דווקא הניצחון, אני חושב שנתן להם איזשהו אוויר קצת, ואולי, אתה יודע, עוד איזשהו ביטחון, שיכול לשחק לטובת מכבי, אולי יבואו יותר משוחרר, אולי ירצו להמשיך את המגמה, ונסות לפתוח, אולי קצת בהתחלה, ונסות לנצח כמה שיותר מהר.
אבל תשמע, שוב, זה לא סוד שיש אכזבה מהקבוצה, וכמו שרן אמר, אז הוא ניסה להסביר אתמול את הפתיחת עונה די מדשדשת. שלושה ניצחונות בלבד, בכל המסגרות. חמישה משחקים רצופים היו בלי ניצחון. בלי ניצחון, ולבוא, אתה יודע, אם היו מפסידים אתמול, ולבוא נגד קבוצה ישראלית, וגם לעשות איזושהי תוצאה שהיא, בואי, כל תוצאה שהיא חוץ פרט לניצחון של יובנטוס בבית, נגד קבוצה הרבה פחות טובה ממנה, זה כישלון על סף ה, אתה יודע, ללכת הביתה, המאמן. אז אתה יודע, אתמול הניצחון קצת סידר שם את הקלפים אחרת. לא, כי בוא, אתה קראת קצת, הבנתי שאתה קורא קצת באיטלקית. מה קרה? גוגל טרנסלייט, אחי, אני קורא בכל השפות. לא, כי דיברו שם שאולי חרם אוהדים ולא יבואו מספיק אוהדים למשחק במכבי חיפה, או שמכבי חיפה לא, האיטלקים כן, אבל הצום, האיטלקים פותחים, סוגרים את הצום עם פיצה, אבל מוקדם יותר. השאלה, אם יהיה חרם איטלקים, יבואו, לא יבואו, סתם עניינתי לדעת, משהו כזה. לא יש שום חרם, לא ראיתי. לא סבוטאז', לא שביתה איטלקית, אוקיי, לא כל מה שאנחנו... היה דיבור שם לפני כמה משחקים שהשחקנים יעשו לו סבוטאז' כבר. כן. והיה את האדום של דימריה, אז כולם דיברו על זה שאולי זה בכוונה. וזה שדימריה, עם מי הוא דיבר, שאמרנו שהוא לא נתן לו לשחק, הוא כאילו עודד איזה שחקן. הוא אמר לשחקן שיצא לחילוף, אולי צריך להוציא אותך, וראו את זה במצלמות, אבל אתה יודע, זה משהו שיכול... כן, קורה. אבל הוא עודד חבר לקבוצה שהיה טוב, והתבאס לצאת, אין מה... אז בוא נגיד עוד פעם, שהניצחון אולי מצד אחד נתן שקט, מצד שני יכול להיות שזה ייתן יותר מדי שקט עבורם והזדמנות עבור מכבי חיפה. לא יודע אם יותר מדי שקט, כי זה ניצחון אחד אחרי תקופה לא פשוטה. אבל שוב, בסופו של דבר פערי הכוחות ופערי הרמות ידועים לכולם. זה לא שעכשיו אם הם היו מפסידים או מנצחים לא היו פייבוריטים, הם עדיין פייבוריטים ופייבוריטים גדולים. משחק חוץ קשה, למרות שיש כמה קבוצות שהפתיעו קצת את יובה השנה בבית. אבל אז אנחנו נדבר על זה בינתיים. הם פשוט היו נראים רק כל המשחקים. אתמול פתאום ראית משהו שמתגבש מבחינת סגנון בכלל. הוא דיבר על זה גם, אתה בינתיים תמצא מי הולך לשפוט את המשחק. יש, הכל, יפה, באת מסודר. יש לו אפילו הולך, הכל, הבאדם הגיע מסודר. אבל אמר אלגרי שחזרו לו שחקנים מפציעות, אז בואו נעשה קצת סדר, לפני שניכנס לטקטיקה של יובה, ואיך היא משחקת, כי הוא חזר לשחק קצת אחרת ממשהו, פתח את העונה, רגע, כל הזמן משחק אחרת. אל דבר איתי על הטקטיקה שלו עדיין. בואו נדבר על השחקנים. השינויים בחלון העברות ואיזה שחקנים בולטים יש ליובנטוס. אז עזבו באמת רשימה ארוכה. דיבאלה, שבעצם בערך היה מוכרף שם, לא רצה לסגור חוזה בזמן, רצה יותר כסף, בסוף התבאס שהוא בכלל עזב, סטייל רוקביצה כזה שהיה פה. כן, הלך לרומא, לקבוצה אפילו פחות. הוא היה נסיך שם, אני הייתי שם לפני כמה שנים, ב-2017 אני חושב שהייתי שם, הוא היה פצוע באותו משחק, בסדר? ניצחו את נפולי, בדיוק היגואין עבר, הוא היה באמת כוכב שם על, שלטים ביציים והכל, גולת הכותרת שלהם, אבל עזב. הוא עזב לרומא, שם בינתיים בסדר. עזבו עוד יחד איתו, עוד בינואר שעבר, קולוסבסקי לטוטנהאם, לקולוסבסקי גם עזב בן תקור, קשר אמצע, דאגלס קוסטה, הוא היה מושל אומנם. כן, ברזילאי, הוא עזב לגרמיו. כן, הוא עבר ככה בין יובנטוס לביירן, ובסוף חזר הביתה. דליכט, הבלם, הוא הגיע באמת אחרי הקמפיין של אייקס בליגת אלופות, שכל אירופה רדפה אחריו, אחרי די יונג. אחרי די יונג, ואחרי ון דה ביק, שמיובש במנצ'סטר. הוא עבר בסוף אליהם, הדיבור היה בהתחלה שהוא רוצה לעבור לאיטליה כדי ללמוד בבונוצ'י וקיאליני, ואז להתקדם לקבוצות כמו ברסה ריאל, והוא לא הצליח שם. אז בסוף הולך לביירן. גם כן סוג של, אתה יודע, מועדון גדול, הוא אמור להוביל, זה לא... סוג של מועדון. לא, זה מועדון מפלצת. מבחינת סגנון כדורגל שיתאים, בשביל להיות דומיננטי. אז קיאליני גם לא שם? קיאליני גם כן, עזב כבר, זה, אתה יודע... זה סוס מת, אתה לא סוס מת. הוא תמיד זכור לי עם תחבושת על הראש, לא משנה מתי, זה דקל קינן, האיטלקי בערך. דמירה, גם בלם טורקי שהיה שם, גם כן לא כל כך הצליח, עזב. זקריה. בוא נדבר על, אתה יודע, אני בחיים תמיד מעדיף לדבר על מה שיש מאשר על מה שאין. יפה, אז אין, הלך מי יהיה. הלך מורטה שעשה אנדנדין אוסוף על הקטינו בינם לבין אתלטיקו, הוא עונה פה עונה שם, כן. שכך אומרים בעצם ברית מילה באיטלקית. כן, יצא פנדל אבל. אוקיי, המשיך. ארתור, מה? לא הבנתי, תשמע, אתם... אנדנדין אוסוף על הקטינו, יצא פנדל. אוסוף על הקטינו, זה ככה הוא. תקשיב, הבן אדם נהיה כבד. נהיית כבד, אחי. לא, אני לא מצליח להבין את הכאילו, אתם... סוף על הקטינו, אוקיי. לא, אמרת אנדנדינו. אמרת אנדנדינו, ככה אומרים. אני אצייר לך, אז תבין. אוקיי, אירון רמזי, תמשיך. אירון רמזי, ארתור. אירון רמזי, הקהל שם מוחא כפיים, בערך שעזב, אף אחד לא סבל את הטיפוס שלו. ומה הגיע? השינויים המרכזיים שלו בחלון העברות? מה הגיע? הגיעו באמת שחקנים מאוד משמעותיים. נתחיל בשחקנים הפצועים דווקא. פול פוגבה, הוא, אתה יודע,
בנבחרת, עולם אחר. יש לי תחושה שאנחנו נראה את פול פוגבם בנבחרת צרפת לא פצוע. יכול להיות, אבל לא. לא, בקמפיין האחרון הוא לא היה. הפעם זה פציעה רצינית. אוקיי. בנבחרת הוא ענק. כן. הוא היה ענק גם ביובנטוס בקדנציה הקודמת. הוא הסיפור שלו בכלל כזה, הוא גדל. הוא הגיע ליונייטד בגיל מאוד צעיר. הם לא רצו אותו, שוחרר, הגיע ליובנטוס, ויובנטוס פרח, ראו ליד השחקנים מפלצות. הגיע כמר ליגת אלופות. כן, היה שם פירלו, היה שם וידל באמצע, היה עוד אחד חזק באמצע מי השלישי. לא משנה. מרקיסיו, הוא היה המחליף של שלושתם כזה, המחליף הראשון בקישור, סטייל, מה נגיד לך, כאילו ג'אבר, והתפוצץ קדימה. יפה על ההשוואה. יפה על ההשוואה. עבר ב-100 מיליון ליונייטד, שיחק כמה שנים, צריך להוביל. שום דבר לא מתחבר, כולו בפוזה היה שם, לא אהבו. ובסוף חוזר בחינם ליובנטוס, זאת אומרת, בחינת העברה זה בערך הקיצה... כל הסיבוב הזה, כן. הקיצה הגדולה בהיסטוריה קוראים לזה. זה במשכורת יותר נמוכה ממשהו... כן, זה 100 מיליון העברה ליונייטד, אחרי שהם שחררו אותו בחינם בנוער, ושחררו שהוא בחינם. אוקיי, מישהו שם לא יודע לעשות עסקים. יש מצב. כן. עוד שחקן שחוזר מפציעה זה אנחל דימריה, שיחק ריאל, שיחק יונייטד, שיחק פריז. שיחק בכל הקבוצות בבית. פריז, בנפיקה. שחקן הכי underrated בעולם. שחקן מדהים. מדהים, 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 מדהים. נתן גול בגמר קופה אמריקה, ניצח את הגמר. בדרום אמריקה, סליחה, בארגנטינה, יש דיבור שבמחוזות מסוימים הוא נחשב יותר גדול ממסי, כי הוא שיחק שם גם והכל. אתה מבין, ראו אותו, אז... לא יקרה, נקסט. לא, לא, באמת, אחי. סנר, יכולים לחשוב מה שהם רוצים. סבבה, אתה לא עשו דבר איתך, נסיעה. טוב, עוד הגיעו. פיליפ קוסטיץ', מי שמכיר את הליגה הגרמנית, באמת קשר סרבי מצוין, בן 29. הגיע מפרנקפורט. הגיע מפרנקפורט. לקח ליגה אירופית, זה יודע שעברה, נכון? שבועה, מה אתה יודע? אוקיי. 12 מיליון יורו, זה איך אנחנו קוראים לו אומיגה? שחקן מסוג. שחקן מסוג שחקן שמשחק עם... תרף נגיע. שחקן מסוג שחקן שמשחק עם רגל שמאל. שמאל על קו שמאל. אוקיי. אחלה תיאור. 172 משחקים בגרמניה. 33 שערים, 64 בישולים. היית אפילו לא טעיתי בעברית. יפה. אני רציתי לפרגן לך, אבל אתה אוקיי. איך אומרים? אין לו נחתום, העיד על גיסתו. תמשיך, אוקיי. לקראת כיפור זה. לאונרדו פרדס, קשר אחורי ארגנטינאי, גם כן מפריז. הגיע בהשאלה, הוא כבר מכיר את הליגה האיטלקית ממש. שחק ברומא. הוא היה מצוין ברומא. מכיר את המקצבים, שחקן פיזי, שחקן אגרסיבי. שש אורגינל, הוא נקרא השומרו של מסי בפריז. בפריז גם. הגיע בלם, ברמר, בן 25, ברזילה, הגיע עונה מטורינו, ורה בתוך העיר, 40 מיליון, הוא נבחר עונה שעברה לשחקן העונה של ההגנה. באיטליה. בכל איטליה. יחד עם הופעות בטורינו, 120 הופעות באיטליה, 14 גולים, 6 בישולים. יפה, לא משנה, גם עם הטעות, אני מוכל וסולח, הכל טוב, לפני כיפור, אני היום לא מעיג לך שום דבר, הכל טוב. הכל טוב, הכל טוב. חסר לך עוד שחקן אחד. חסר, אחי, תמשיך, אין בעיה. נשאר ארקדיוש מיליק. כן. אחד החלוצים, באמת, בעיניי בתקופה ממש ממש טובה, חלוץ פולני בן 28, הוא בהשאלה ממרסי, שיחק גם בנאפולי, זאת אומרת, גם הוא מכיר את הליגה האיטלקית, שיחק גם באייקס וגם בלברקוזן, גם הוא שחקן טופ, יחסית מאוד מאוד שונה מהחלוץ השני שיש להם. הם משחקים לרוב עם שני חלוצים, גם איתו וגם עם ולחוביץ', שהוא מלך השערים שלהם העונה. נתן אתמול גול, כתבתי על זה משהו. שחקן עם רגל שמאל פולני. יש אחד עם רגל שמאל פולני, נתן אתמול גול ברגל שמאל. באמת, אין גולים כאלה. בכלל השמאליים. אז אפרופו שחקנים שמאליים, אתמול ישבנו וראינו את המשחק של יובנטוס, ותוך כדי המשחק, אני אומר לרן, בוא נתגיד כמה שמאליים יש להם ברכב. אני ראיתי כאילו כל כך הרבה שחקנים נוגעים בכדור בשמאל ומשחקים רגל שמאל, אז הלכתי ובדקתי כמה שחקני רגל שמאל יש להם. אז הגענו לעשרה שחקנים רגל שמאל, שזה די נדיר. בהרכב כמה לרוב? ברכב? רובם, יש להם את... רגע, אני אקריך את הרשימה. נתחיל ככה, מגן שמאלי. נכון. מגן שמאלי. יש להם את רביו ודימריה וקוסטיץ'. מיליק. מיליק. ולחוביץ' בטח לסוגם רגל שמאל החלוץ. נכון, פוגבה שתי רגליים, אבל... יותר ימין, עזוב. עדיין, אבל שתי רגליים. בוא נלך שתי רגליים, אל תהיה קשה איתי. וכבר אנחנו בחמש? בחמישה? חמישה שחקנים, נו. חמישה חמישה תורה. אוקיי, הנה. קח את כל הרשימה. רביו, פלגריני, דימריה, מיליק, סנדרו, קוסטיץ', מתיאס, עוד לא, לא, לא סגור על האיטלקית שלי. אוקיי. ולחוביץ' ומתיה קומפנגון, וגם לא איזה שחקן, אבל שוב, יש פה הרבה שחקני הרכב. יש פה עשרה שחקנים. חמישה פחות בהרכב. השמאל שולט. תשמע, זה כמות מטורפת של שחקנים שמאליים. שמאל חזק. אתמול יחסית היה גם הרבה מאוד שחקנים עם רגל שמאל.
שוב, שחקנים עם הרבה מאוד טכניקה ברגל, אבל הקבוצה הזאת היא לא... בוא נגיד, לא, אתה לא רואה ממנה איזה כדורגל טכני. אז רגע, אז אוקיי. עכשיו אני רוצה לעבור לאלגרי, ואני ממשיך איתך, אמיגה. איך הקבוצה הזו משחקת השנה? אמרת שהיא משנה מערכים. האם ברק בחר ידע מה הוא הולך לפגוש, או שהוא ית... כי אמר אתמול אלגרי בריאיון שלו אחרי הניצחון על בולוניה, שהוא עושה התאמות. כמו שאתמול הוא עשה התאמות מול בולוניה, הוא יעשה גם התאמות מול מכבי חיפה. האם יש איזשהו סגנון שאלגרי מזוהה איתו לפחות השנה? סגנון כן, מערך ושיטה, לא. אין איזה משהו ספציפי. אוקיי. לצורך העניין, בשלושת המשחקים האחרונים הוא פתח כל משחק במערך שונה, היה לו 3-5-2 בליגת אלופות, 4-3-3 ו-4-4-2 שהוא פתח איתו גם אתמול. בליגת אלופות, כמו שאמרנו, הוא פתח פעמיים עם קו 3, שקוואדרדו משחק בצד אחד, וקוסטיץ' משחק עם רגל שמאל על קו שמאל על כל הקווים. אז דנילו בעצם לא משחק מגן ימני, אלא משחק בלם שמאלי. בלם שמאלי. אז זה, אתה יודע, אם אפשר להגיד שיש איזשהו נורא, איך הוא הולך לפתוח, לא יודע אם הוא יפתח ככה, אבל שלושה בלמים זה משהו פותח איתו קבוע בליגת, כן, אתה מצביע יפה, מצביע יפה. כן. אז ככה, בליגת אלופות הוא פחות ניסה ליזום, גם בנפיקה, למרות שזה בבית, אולי כי זה בנפיקה ו... אולי כי יש גם התקפה והוא משחק על נקודות. אוקיי. באמת, והוא באמת זה רק בשביל לעבור שלב. גם נגד פריז, אתה יודע, מן הסתם, פריז קבוצה חזקה, כל הכוכבים מקדימה. אז אומר, לא רוצה לקחת צ'אנסים? לא לוקח סיכונים, לא מנסה ללחוץ יותר מדי, שני חלוצים מקדימה, זורק כדורים, נקסט, מתגלגל תוך כדי המשחק. אם יש לו את מי להכניס, אתה יודע, לשנות המשחק והכאלה, אז הפעם, במשחקים קודמים היה לו פחות, כי שחקנים פצועים, אין מה לעשות. אבל יש שחקן אחד שמאוד שמתי לב אליו, שפתח בשני המשחקים של הצ'אמפיונס, שחקן צעיר, בן 19, שמו באיטלקית מירטי, שחקן סטייל, לא ישווה אותו ביכולות, אבל סטייל גבי של ברצלונה שעלה בסגנון הזה. הוא פתח בשני המשחקים האלה, ופתח בעוד איזה ארבעה משחקים בליגה. יש לו בישול אחד. עכשיו, אני פתחתי קצת את ה... הוא בן 19, אז אני קצת אסתה מהנושא, ואיזה כתבה שקראתי היום בבוקר. אוקיי. שחקן ממכבי חיפה, קודם כל באיטליה, קבוצה גדולה והכל, מגיעים לצ'אמפיונס, ובוא נאמר, משלבים שחקן בן 19 פתאום בהרכב. דיברנו, גם ראינו את דורטמונד משלב שחקן בן 16. כן, אבל באיטליה זה לא קורה בדרך כלל. כמובן, יש לו גם חיסורים ועניינים. איטליה דומה לישראל בכזה שילוב שחקנים צעירים? בקבוצות הגדולות, בקבוצות הגדולות לא משלבים כמעט שחקנים צעירים. אוקיי. לא שזכור לי. אוקיי. שזה שם שעולה לך, לא עולה לי שום שם. בלוטלי בזמן, לא? זה חריג גם, אתה יודע. אוקיי. אתה אומר הוא נולד בן 42. כן, יש okay. מצב, שאתה כמו יעקוב, אחי, עשו לו מיפוי עצמות. אוקיי. Okay. בקיצור, היום אני פותח ככה כתבות ספורט על הבוקר עם הקפה בפנני, ואני רואה ששחקן מהנוער של מכבי חיפה, לא איש שעבן, עובר בשלה לאשדוד. עוד פעם, עוד פעם, אנשים לא שמעו. לא איש שעבן, שחקן. לא איש שעבן, שחקן הנוער של מכבי חיפה, שהוא בתפקיד. שחקן נבחרות צעירות. אני מכיר, אתה יודע, ראיתי אותו הרבה בעוד מהנערים וכאלה. אוקיי. Okay. קשר אחורי, 6, אפילו 8. שחקן שבגדול יכול להיות בסגל, אחי. בטח של הנוער לשחק. אז אתה נותן שחקן שלך לקבוצה אשדוד. ועם אופציה לרכישה. עם אופציה לרכישה, שזה מה שמוזר. עכשיו, אשדוד אני יודע, אלה, שנה שעונה שעברה מי שלא יודע, הם אלופים בנוער. נכון. אלה, קשר אחורי זר, שעלה הבוגרים. זאת אומרת, היה חסר להם את המשבצת הזאת. מהצד הזה עוד זה טיפה מובן, אבל אתה יודע, אתה מכבי חיפה, אתה לא מייצר שחקן, אתה רואה את האולימפית, אולימפית, את הצעירה בקושי שחקן של מכבי חיפה. נכון. בנבחרות הצעירות גם קצת פחות. גם הנבחרת שעלתה ליורו, שיחק הנאורה, גם השיחק. הוא היה בסגל, ואילי פיינגולד, שהוא משחק יחסית בנוער, חוץ מזה שני שחקנים בשתי הנבחרות הצעירות של, כאילו הבחירות של זה שעשו קמפיינים אדירים, אחת עלתה ליורו, אחת הגיעה לגמר יורו, ואין לך נציג אחד של מכבי חיפה. מוזר. סליחה, יש לך שניים. ואתה משווה את זה לאיטלקית, שבעצם משלבת היום שחקן בין? נזכרתי בזה, כאילו, אתה רואה, שחקן ש... לא יודע, הוא לא היה מוכר באיטליה, לא כלום, עלה מהפרימוורה. עלו שם בפרימוורה, ראיתי קצת מספרים, יוצר מצבים והכל, הוא סגנון כזה, מה אגיד לך, 8-10 כזה, התקפי, פליימקר, שחקן מעניין. עצם זה שהוא פותח בקבוצה כזאת, שני משחקי צ'אמפיונס, אז חשבתי אולי גם אלגרי אפילו ויתר על המשחקים, אמר וואלה, נתמקד בליגה, כי זה קצת מוזר לראות אותו פותח במשחקים. איך הוא היה במשחקים הללו? לא בלט, לא כלום. אבל היה. היה, אתמול הוא גם נכנס מחליף. יכול להיות שנראה אותו גם משחק נגדנו. אוקיי, ויעלו הנערים לפנינו. אבל תשמע, זה די מוזר. שוב, אתה מדבר על זה, ומי שקצת חקר ומכיר את מה שאלברמן עשה לפני שהוא נהיה מנהל מקצועי, הוא עשה את הקורס של וופה, של המנהלים מקצועיים, והעבודת גמר שלו בקורס הזה הייתה על שילוב של שחקנים צעירים בקבוצות בוגרים, ומה שנקרא קבוצות בת. וואלה. כן, זו הייתה עבודת הגמר שלו.
ואם יש משהו שהיום אתה שם עליו נקודה במכבי חיפה, שעם כל התקופה היפה הזאת יש משהו שהוא קצת מעיב, זה עזוב יותר שילוב. גם ככה היה קשה לשחקנים צעירים להשתלב בסגל הנוכחי, כי זה סגל באמת ברמה אחת הגבוהות שהיו פה בשנים האחרונות. אבל עדיין אתה לא רואה, שחקני בית כמו פריה רד, בכל מקרה יהיה קשה להשתלב פה, אבל אתה יודע, אבל עדיין אתה לא רואה, שוב, אתה גם לא רואה שחקנים שיצאו להשלב, ואתה אומר, טוב, שנה הבאה הם יכולים לעשות איזושהי פריצה ולחזור. עזוב עכשיו דוגמת ג'אבר שאף אחד לא שם אליו מתחת לאף. היחידים שיצאו להשלב וחזרו זה ג'אבר ואבו פאני. אתה צמא לאיזה גלוך ואין לך. אין לך כלום, אין לך, שוב, התהליך הזה, איפשהו, משהו לא עובד טוב, משהו חורק שם, בין הנוער לבוגרים, בין הנוער לקפיצת מדרגה הזאת, ולעשות תעונת השאלה טובה ולחזור למכבי חיפה, משהו חורק שם, וזה טוב ויפה לפתם את הפועל הפולה, ואתה יודע, על פניו זה נראה ששחקנים שלנו משחקים. תמיד זה טוב שיהיה לשחקנים שלך יפה לשחק. בדיוק, בדיוק. אבל עדיין, לשחק בהפועל הפולה, ואז לחזור, נגיד, למכבי חיפה, זה הבדלי רמות עצומים. אתה חייב לעשות איזושהי קפיצת מדרגה ברמת בוגרים, ליגת העל. ואתה ראית את זה במכבי תל אביב, שחקנים יוצאים ליגת העל, חוזרים, והרבה יותר קל להם להשתלב. חפרנו את זה כבר. אצלנו, לא, היחיד זה היה אבו פאני, ואתה יודע, וג'אבר ששיחק, אבל מבחינת העוצמות והפיזיות. אנחנו נעשה פרק ספיישל על הנוער, בואו נתקדם, אנחנו פרק ליובה. באיך הם משחקים. בדיוק, על איך הם משחקים. אז זאת אומרת, בצ'מפיונס שהוא ויתר על לנסות לשלוט או להכתיב קצב וכאלה. אמר אמיגה שבשני משחקים בצ'מפיונס שיחק עם 3-3-5-2. כן, לא מנסה ליזום יותר מדי, פרדס פתח במשחקים האלה, אתמול בליגה הוא לא פותח משולב אחרי זה. הוא התחיל את העונה יותר עם 4-3-3. עכשיו, תשים לב למה שהוא אומר, הוא באמת, אני לא חושב שזה חרטה. היו חסרים, לא שחקנים בשביל שנות. אז הוא לא יכול להמשיך ב-4-3-3 שנתפס כיותר התקפי. עזוב שב-4-4-2 הוא מגיע להרבה יותר מצבים. יש לך את קוסטיץ' ככה על קו שמאל, ואלכסנדרו על צד שמאל המגן השמאלי הברזילאי, שהוא שם כבר איזה, אני חושב, כמעט 10 שנים. אוקיי. Okay. ששניהם יכולים להכניס כדורים, ואז שיש לך שחקן כמו ולחוביץ' במרכז, ומיליק, הוא נראה, מיליק נראה איזה 9 גדול כזה ומסיבי והכל. טכני מאוד. הוא טכני מאוד, הוא יוצא הרבה אחורה. ואז בצד ימין הוא שם את מקן, זאת אומרת הוא שם, הוא שיחק 4-4-2 במשחקים היותר טובים שלהם, ובטח אתמול, מקן היא בכלל כקשר ימין, שמקן היא אמריקאי, הגיע לשמונה שעברה, מה אני טועה? לא, לפני שתי עונות. עבר כל מיני פציעות, כל פעם הוא מגיע לאיזה פיק קטן, ואז נפצע, נעלם קצת לאיזה חודש. הוא גם התחיל את העונה לפי דעתי סבבה, שחקן שעושה הרבה תנועה מצד ימין פנימה, שחק בלי הכדור, מפנה את הקו למגן, באמת שחקן, שחקן אירופה, שחקן מסוג שחקן. שהוא משחק את 4-4-2 הזה, אז שוב פעם, אני חושב שנגדנו הוא משחק יותר לכיוון הזה. אז זהו, אז השאלה עמיגה, שאם עלה גריבה ואומר, אוקיי, אני הולך לקבל קבוצה שאלה נייר פחות טובה ממני, אוקיי? הרבה פחות טובה ממני. תודה, כולם, ואני שומע את המאמנים, ואני שומע גם את השחקנים, גם של בנפיקה וגם של פריז, וגם את אלגרי שדיבר אתמול על מכבי חיפה, שמכבי חיפה קבוצה קשוחה, ואין לזלזל, וזה נכון, זה נכון, הפעם זה לא תודה מן השפה ולחוץ, אבל האם הוא רואה בזה הזדמנות לבוא ולשחק, וכן ליזום. ואני אגיד לך מה, ברק בחר התראיין אחרי המשחק במכבי תל אביב, ודיבר על איביץ', ואיביץ' בא ודיברו על איביץ' בימים האחרונים, ובא ואמר שהוא הפתיע אותו, הפתיע את עצמו. הם לא התכוננו לחמישה קשרים באמצע, הוא לא חשב שככה הוא ישחק. זאת אומרת, אתה יכול להכין תוכנית משחק, עכשיו זה יכול לעבוד לאיביץ' וזה יכול לא לעבוד. עכשיו אנחנו חכמים בדיעבד, עבד ברוך השם, ניצחנו, הלאה. אבל האם מכבי חיפה יכולה להתכונן ל-X ולקבל Y, או מכבי חיפה תכונן ל-X, Y ו-Z. מה הסיכויים מה הסיכויים הגבוהים שאנחנו נראה, סליחה, עוד פעם, מתבלבלו לי האותיות, איך נראה על פי כל הסיכויים את יובנטוס משחקת במכבי חיפה במשחק הזה? יוזמת יותר? ב-4-4-2? מה זה יוזמת? אתה צריך בסוף להסתכל על הסגל של הקבוצה הזאת, ולהבין, עדיין, גם אם משחק 4-3-3, הסגנון של השחקנים שהוא שחק איתם, מי בפורמה? בדיוק, אתה יכול להסתכל לצורך העניין על הקשרים שלו, ואני יכול לתת לך רשימה של 5 שחקנים, שהם כביכול הקשרי אמצע של יובנטוס. אוקיי. אני אתן לך אותה רק שנייה. אז תעשה את האנדנדינו ביניהם. כל הקשרים שזה רביו, מקני, פרדס, לוקטלי, והיה עוד אחד, שחררתי את שמו. אוקיי. מה, ילד? לא, ומראתי.
חמישתם ביחד הכניסו 21 כדורים מדויקים העונה לתוך הרחבה, בעשרה משחקים. זה לא משנה משחק, זה לא עבודה שלהם. זה לא עבודה שלהם, הוא לא מצפה מהם, הם לא מכניסים כדורים, הם לא יודעים לדחוף את הכדור קדימה, הם שחקנים מאוד מאוד אגרסיביים, שעושים התקפות, זה לא השחקנים, לצורך העניין, מכבי חיפה, נטע לוי, אבו פאני ואלי מוחמד, דחפו פי שתיים יותר, 40 ומשהו כדורים מדויקים בתוך ה-16. מתאים לי שרביו ינסה להמשיך, בדיוק, זה לא הסיגנון. אתה ראית את האיבודים שלו אתמול, הוא ככה מנסה יותר מדי לבלוט, לא יודע, אולי לקראת המונדיאל, יכול להיות, מקום בהרכב. אבל בסוף זה לא הסיגנון של הקבוצה הזאת, יש להם חלוצים, חלוצי רחבה, שחקני מטרה מאוד מאוד משמעותיים, הסגנון שלהם הוא הם יוצאים יותר מהקווים, אתה לא תראה אותם מניעים כדור, כי גם השחקנים שלהם שהם משחקים כביכול באמצע הם פחות טובים עם הכדור ברגל. אין לו בעיה לוותר על השליטה בכדור, זה שוב פעם, זה קבוצות איטלקיות. אז ראינו את מכבי חיפה במחציות הראשונות, שנייה, במחציות הראשונות בליגת האלופות, כן לוקחת את השליטה לרגליים שלה. סבבה, אבל שוב פעם, לא יהיה להם בעיה לתת לך את השליטה אפילו אצלם בבית, כי אתה תשלוט. כי זה היה הרעיון, מה להקות במעברים, כאילו יובנטוס, יובנטוס, אלגרי אין לו בעיה לתת לך את הכדור, אתה כאילו שולט, אבל בתכלס הוא שולט בך. הוא מכתיב לך איך אתה צחק נגדו. זה מה שהם עושים עם קבוצות אחרות. הוא ייתן לך את הכדור, אבל אתה יודע שאתה מבלחוביץ', לא משנה באיזה שיטה הם יעלו, אתה צריך לזהר מבלחוביץ' בארוכים, כי אין להם בעיה לו להניע כדור, בונות שאחד הבלמים עם הכדורים הארוכים והחצים לצדדים הכי טובים בהיסטוריה של ה... אורי דאנס סטייל. אורי דאנס אולי הסתכל על בונוצ'י ולמד ממנו, כמו הרבה בלמים שבארץ עושים. אין מה לעשות, צריך ללמוד מהטובים ביותר בכל דבר. אז בונוצ'י זה כדורים ארוכים, אין לבעל ותר על הנעת כדור. כמו שאמרתי, קוסטיץ' ואלכסנדרו ידחפו כדור. אלכסנדרו, אתה יכול לא להרגיש אותו משחק שלם, פעם אחת, פעמיים, יהיה לו לתקוף קדימה ולהרים כדור, זה מה שהוא יעשה. אותו דבר מקני, אתה אולי לא תראה אותו מכניס כדור עם הרגל, אבל פתאום הוא יכול לדחוף לך את זה תנועת עומק בגב של ולחוביץ' או מיליק. זאת אומרת, בסוף זה משנה, השחקנים ששחקים אצלו, זה לא משנה הסגנון, כי הסגנון אותו דבר, הם ידחפו את הכדור, הם יוצאים דרך הצדדים מהר, והם רוצים להכניס כדור קדימה. זאת אומרת, יש מצב שנגעת מכבי חיפה פול גז בניוטרל? שולטת, שולטת, שולטת. לא יודע אם שולטת, לא יודע אם שולטת. המשחק לא יהיה עכשיו איזה 60-40 למכבי חיפה. לא, זה ברור. הם גם, אתה יודע, בסופו של דבר, המשחק לחץ שלהם הוא מאוד מאוד אינטנסיבי, וזאת אחת הנקודות שמכבי חיפה צריך לתת, אתה יודע, היא לא תוכל לבוא וללחוץ כמו משוגעת, כי בסופו של דבר, זה קבוצה שעומדת, הם משחקים בקצב, וזה, מכבי חיפה לא רגילה לקצבים האלה, והרמת פיזיות, והרמת אינטנסיביות, בכל פעולה, בכל מהלך, הם שונים. זה, על זה נפלת גם נגד פריס סן ז'רמן, כי עמדת מבחינה טקטית טוב, אבל נפלת על הפערי חוץ של האינטנסיביות וה... בעניין הזה, אני חושב שאפילו יותר קשה לשחק נגד יובנטוס, מאשר נגד פריז, כי פריז כן רוצים לשלוט במשחק ולהניע מאחורה, יובנטוס אין בעל לוותר על זה. ואז יהיה לך קשה, אתה יודע, עם ה... אתה צריך להיות יותר יצירתי. הם יהיו בלי הכדור ועדיין, אתה יודע, עדיין אתה תצטרך עדיין לחשוש מהם כמעט בכל מהלך כשהם יוצאים כדור. אתמול נגיד ראינו בולוניה, מאוד היה קשה, גם אתה יודע, היו ואומנם... בולוניה גם קצת באו להתבטל אתמול. עדיין, אבל היה להם מאוד מאוד קשה להגיע למצבים. אתה יודע, גם כשהם ניסו להניע את הכדור, אז היה להם אולי איזה פעם אחת, רק כתוצאה מאיזה איבוד כדור של רביו באמצע, לא היה איזה משהו מסודר, אתה יודע, ראינו 90 דקות, אתה רואה איזשהו הנעת כדור מסודרת שהובילה לאיזשהו... מה שכן, איפה ראינו שכן יש להם את הבעיות. אתמול הוא לחץ ב... 4-4-2 יעלום. היה להם כמה סגנונות של לחץ אתמול. שזה בערך מה שמכבי חיפה עשתה נגד פריז ונגד זה, נכון? גם נגד מכבי תל אביב. זהו, זה משהו מילה על מכבי תל אביב. אני חושב שאיביץ' ראה את ה-25 דקות הראשונות נגד פריז, ונכנס נתקף פרנויה קצת, והכניס עוד שחקן. עכשיו, חוץ ממה שהם בעצם חמישה קשרים לעשות את היתרון על היעלום של, של בחר, גם תשים לב שהרבה פעמים במשחק ככה, בטח בהתחלה, ש... שהציל נכנס לאמצע, כאילו התכוננו לזה שסונגרן לא יתקוף הרבה, וקיבל אותו דוד זאדס, זאת אומרת, היה להם עוד שחקן אפילו. תמיד, הם היו לפעמים 6 שחקנים באמצע, מכבי תל אביב. עכשיו, פורוד, פורוד כן. קדימה, יובנטוס, הם כשהם לוחצים אותך גבוה בענת כדור, הם עומדים בגדול ביעלום, אחד משני קשרי האמצע, אם זה לוקטלי או רביו. רביו. גם אם נשחק פרדס, אז פרדס זה שישאר אחורים ביניהם, אחד מהם יוצא קדימה, שני החלוצים עומדים קדימה גם, כאשר נפתחים לצדדים זה מקני בצד אחד וקוסטיץ' בצד שני, יכול להיות שמקני לא יפתח וזה קוודרדו, ואז מה עוד ראינו? שלפעמים בונוצ'י, שהוא בלם, הוא דוחף גם קדימה כדי לייצר את היתרון באמצע, שעומד שם רק קשר אחורי אחד, אז הוא מיישר איתו קצת, ושם זה בערך איפה ש... אתה יודע, אם בדילוג ארוך אז יתפוס אותם שם עם פיירו, זהו, שמה, כי הם יוצאים, נגיד, בסגנון השני, הם יוצאים עם שני החלוצים, ולחוביץ' ומיליק,
ואז הם, השני הקשרים האחוריים, שזה אתמול זה היה לוקטלי ורביו, יוצאים בקו אחד עם מקני בצד אחד. ואז הם פתאום לוחצים... בדיוק, קו של ארבע, ממש קו של ארבעה קשרים בשליש ההתקפי שלך. זה ממש חזק. ואז נשאר לך קו של ארבעה שחקנים, ושם אם אתה תצליח להעביר את הכדור, אתמול זה היה ארנרטוביץ' במשחק פחות טוב, אבל אתה יודע, אם אתה תצליח להדביק שם כדורים על פיירו, ולתת שם, אתה יודע, את שרי לידו ממש, להשאיר אותו קרוב אליו, ודין דוד אולי. כמו החלקה של פיירו עם אולימפיאקוס. בדיוק, זה הסטייל פחות או יותר, אבל זה יכול להיות, אתה יודע, אחת הנקודות תורפה, כשהם ילחצו אותך גבוה, והם לוחצים בקצב מאוד, מה, לא מכבי תל אביב, בוא, גם התקשית קצת פה, אבל שם זה רמה הרבה יותר, בדיוק, אבל שם על אחת כמה וכמה, בדיוק, האינטנסיביות, תשמע, זה קצב אחרי, שחקנים ברמה הרבה יותר גבוהה, שם בליגת האלופות כל דעות משלם בלחץ. אז מדוע התחושה היא שאם אתה יכול לקחת נקודות, זה דווקא מיובנטוס. בגלל התוצאות, או שיש, או שתהליך הסרונות של יובה שאפשר לנצל. אני גם חשבתי ככה, אבל בסוף בסגנון מול סגנון, דווקא אחרי, כמו, אתה יודע, זה הרפך. דווקא בנפיקה ופריס סן ז'רמן, קבוצות שבאות שחק כדורגל פתוח וכדורגל על הרצפה, פה אתה תראה שני חלוצי מטרה, חזקים. איטלקים. בדיוק, אתה תבוא לראות כדורגל, אתה תבוא לראות מכות כזה, אתה יודע, גם אתמול ראיתי את המשחק, מונה, 50-60 דק מרביצים, פירוקים, מכות רצח, היה שתי שריקות כל המשחק. כן. שתיים, שלוש שריקות. וואו. ומכות רצח כל המשחק, פרקים אחד את השני. אתה יודע, גם עושים פעול, מרים יד, מרים יד, קדימה, כן, זה הכדורגל. שחקים כדורגל. אז זה מה שאתה תראה, ולדעתי, גם ראינו את זה, אתה יודע, נקבי חיפה נגד אוניון ברלין, נגיד שנה שעברה. זהו, זה יותר זה המשחק, אתה יודע, סלאביה פראג עמתה, ופיינורד עמתה, ודווקא נגד... קבוצה שבא לשחק כדורגל, נוח לך. נגד אקשים יותר קשה לך. בדיוק, וזה נקודת המפתח, כי שנה שעברה ראית אותך, אבל גם היה לך את זה השנה. גם נגד צורך העניין אולימפיאקו, שכן באו לשחק, אבל עדיין היה להם את, אתה יודע, את השחקנים הגבוהים, וידענו שזה מה שחסר, הפיזיות הזאת, ועל מי להוציא את הארוך שאתה מסתבך עם הלחץ, ועם הפיזיות, ופיירו יכול לעמוד שם, ובשביל זה הביא אותו גם בסופו של דבר. וזה אחת הנקודות שאתה יכול... בדיוק. אוקיי, אז בוא נדבר על מכבי חיפה. רגע, חכה, לא, אתה בורח. אוקיי, אנחנו דקר ב-36 כבר. כן, זה... אז שחיקה למחצית. רק 36, זה מרגיש כאילו עבור שעדיים, אני לא מדבר. לגבי הסגנון ענת כדור, דיברנו עם לצאת דרך הצדדים, מקני נכנס... רוב הענת כדור שלהם, כמו שאמרנו, הם יוצאים דרך הצדדים, הענת כדור שהיא יחסית מאוד מאוד מהירה, במטרה כמה שיותר מהר להגיע לשחקני מטרה, מיליק ובלאכוביץ', מיליש. מה עוד? מקני, קשר צד ימין, נכנס הרבה מאוד לאמצע. עכשיו, אפרופו כדורי, שחקנים רגל שמאל, קוסטיץ', מכה נדירה בכדור, באמת מכה נדירה בכדור. תמול הפקיע, את השער הראשון. שחק הרבה מאוד, הרגל על הקו. רגל על הקו, רגל שמאל, על קו שמאל, הרבה מאוד כדורים שיגרנסו מסובבים החוצה מג'וש. זאת אומרת, תהיה יותר קשה לבלעים להגיב מאשר כדורים שנכנסים פנימה. כדור יותר חד. בדיוק. ודי מריה, שאם הוא יפתח בצד ימין לצורך העניין, אז גם הוא עם רגל שמאל, אז הוא נכנס, והחיתוך שלו גם די מריה, יש לו קרוסים נהדים. די מריה בכלל, אני חושב שהוא יעבור שם עוד איזה הסבה כזה לעשר, כי הוא כבר... הוא לא מעט את זה. אלגרי אוהב לשים בצדדים, גם בקדנציה הקודמת זה היה ככה, אלגרי אוהב לשים בצדדים שחקנים שהם יותר קשרי אמצע מקיצוניים, אתה מבין? זאת אומרת שהם יכולים לעזור לו בפיזיות, בהגנה, ואז הוא יכול קצת להזיז אותם, עושה שינויים קטנים כאלה תוך כדי משחק. כן. זה מה שהיה לי. עוד משהו? אפשר לעבור למכבי? היה לי כמה פיקנטריות. כן, תן לי פיקנטריות. דיברנו על זה גם בפרק הקודם. כן, יש עוד פיקנטריות, בנעת כדור שלהם. משהו שמאוד צריך לשים לב ולהיזהר, זה הוצאת כדור המהירות של צ'סני עם היד, השוער. כן, משחק רגל... שהדיח את בופון, סוג של... משחק רגל לא וואו. כן, גם פולנים. משחק רגל לא משהו, רן אמר לי אתמול, שים לב, תראה, הוא מוציא יותר עם היד ולא עם הרגל. שנייה אחרי שהוא אמר את הקדוש, שצ'סני מוציא עם היד, כאילו אזור החצי מגרש, משהו כזה אפילו יותר. הוצאות ממש ארוך. בדיוק, הוצאות ממש ממש ארוכות. ארוך ומהר. לגבי קבוצות ישראליות, אמרנו, שיחקו, אנחנו שיחקנו כמה פעמים נגד קבוצות איטלקיות, אם זה ליבורנו, פארמה. פארמה. אחד ניצחון אחד הפסד, כן. פארמה. כן, אז לא יחסים הכי... מספירי האורגינל. בדיוק, ברא גם סירי נגד קבוצה איטלקית, ניצח 2-0 על אדמת איטליה, שזה אולי איזשהו משהו שיכול... סנסירה. שעה 40 נסיעה, כן. כן, ומי כבש את הניצחון פה בארץ, מי שכבש, הוא לא בסגל שלנו היום, אבל הוא כאילו חלק מהסגל, זה בן סאר. מי שכבש פה את 3-2 נגד אינטר. זה ככה איזשהו... יפה, כן, אבל הוא לא נמצא בסגל. קחו מאופק שדה והקלידים שלנו, נתנו להם מעודד. ניתן, מתן לנו שני תווים. למשחק חוץ. 16 הפסדי חוץ במסגרת הבתים של ליגת האלופות מאז שנת 2000 יש ליובה. אז ככה...
אז יש עם מה לעבוד, יש ליובנטוס סך הכל 5 הפסדי בית בליגת אלופות במסגרת שלב הבתים מאז שנת 2000, וזאת הפעם הראשונה בהיסטוריה, דרך אגב, שיובה מגיעה למחזור השלישי בליגת אלופות בלי אף נקודה. אז ככה גם שנשאלת השאלה אם יהיו בלחץ או לא יהיו בלחץ. גם להכיר מה, הם מאבדים נקודות, קודם כל, למרות שיש עכשיו שני משחקים, אם יהיה תיקו, בוא נגיד, תיקו או הפסד שלהם וזהו נגמר הסיפור, קפל את הבסטה. מה? ליגת אלופות? מה, קפל את הבסטה, מה? מאיזה בחינה? ליגת אלופות? יש להם להריח. לא, יש לך פריס סן ז'רמן נגד בנפיקה שני משחקים, ששתיהם יכולות לאבד נקודות. מה זה שתיהם? אחת מהן תאבד נקודות בטוח. כן, נגיד יותר סביר שפריז ינצחו. כן, אז יכול להיות, ואם הם נצחים אותך פתאום, אבל איבוד נקודות, כן, יפגע להם משמעותית. לא סתם קוראים זה בית מוות, זה כל נקודה לפה ולשם. תחשוב שאם אתה מאבדים נקודות, לצורך העניין, אתה יכול, אני לא רוצה לדבר יותר, אבל פתאום אתה, שלושה מחזורים לסוף, מקום שלישי. אל הדעת. אל הדעת, שימו לב שגם מתוך העשרה משחקים ששיחקה יובה עד עכשיו, אז בשישה מתוך העשרה משחקים, היא ספגה גול. זאת אומרת, שאחרי שהורדנו את הקוף מהגב, של הגול של שרי מול פריס סן ז'רמן, והנה יש לנו קמפיין עם גול, תודה לאל, אז זו גם אופציה, היא קבוצה סופגת. אתה רואה, אתה רואה את הגולים גם שמקבלים, פתאום כדורים מהצד, בונוצ'י בלא במיקומים, קצת ירד מתהילתו, ברמר נכנס, אתה יודע, עוד לא שמה, וגם עברו את כל השיטות האלה, דני לא פעם בעלם, פעם מגן, לא נתפס להם. ורוגני, שיכול גם להיות שגם משחק, שהוא שם כבר כמה שנים, הוא היה פרוספקט איטלקי, וואו, ומשנה לשנה ככה המעמד שלו יורד. אז אם אנחנו עכשיו ככה נהיה הרבנות הראשית לישראל, או הרבנות הראשית לאיטליה, האם אנחנו יודעים או לא יודעים מי מהשחקנים צם או לא צם, כי על פי זה אנחנו צריכים גם להרכיב הרכבים. הייתה על זה כתבה היום. שבדקו מי צם ומי לא? כן, אמרו שטוב, אצילי, חזיזה ונטה אמורים לצום. יש לך גם מתלבט. נטה צם? כן, ושון מתלבט. שון מתנדנד. ושון מתלבט אם לצום או לא. זה כמו ב... זה הכתבה שאתה בחיי. כן, ככה רשו. שהוא מתלבט. שמע, המשחק נגד... בסדר, כל אחד שעסק, אתה יודע, מה שטוב לו, כל בסדר. לא, האם אולי בחול מותר. נכון, שמע, בסוף מילאן קבוצה מאוד חזקה. מילאן או דינאמו? מילאן, מילאן. מילאן דינאמו זגרו, לא נגד דינאמו זגרו. רגע, טורינו אמרנו. טורינו. והמבין. אז אם אנחנו רוצים, שמענו איך את הסגנון משחק, ואיך שיובה משחקת, לפני שאני אכנס למי צריך לשחק, איך צריך לשחק? שמע, לדעתי זה משחק שתפור על חבר ידידנו החדש שעוד לא ראה הרבה דקות. תפור על הבניינים בגדול. כן, אבדולאי סק. אבדולאי סק? אבדולאי סק. אוקיי. זה, שמע, בסוף, כי יש לך שני, זה לבוא לריב מכות, אתה צריך אנשים שיודעים לריב מכות. יש לך תורן כמו ולחוביץ'. בדיוק. זאת אומרת, אתה אומר, אני סוגר לשון גולברג את ההתלבטות, לך תצום, יש לי בטובינציקה אבדולאי סק וסונגרן. כן? אני כן. אתה הולך בטובינציקה. כי, אתה יודע, ראינו גם את החילופים אתמול, מיקי בקח הדקות להתעברר, אז ולחוביץ' לא יצא, כי הוא גם לא היה צריך לעבוד יותר מדי, הוא סרבי גדול. מיליק עובד יותר קשה ממנו. כן, הוא סרבי גדול, אני 9, תביאו לי כדורים, תודה רבה, אני רוצה לתת גולים. זה פחות או יותר הסגנון שלו, הוא פיזי, הוא חזק, יש לו גם טאץ' טוב עם השמאל ככה להוריד כדורים בנגיעה, אבל זה הסגנון שלו, זאת אומרת, הוא עבד קצת פחות, לא יצא חילוף. מיליק יצא חילוף, מיליק שההגנה של יובי שאתה תוקף אותם, הם עוברים ככה לאט לאט, הם היו ב-4-4-1-1. אוקיי. זאת אומרת, הרביעת קישור מתיישרת, ומיליק הולך לאזור הכדור, ואז גם יש להם איך לצאת, יש להם, זאת אומרת, שני שחקנים לזרוק עליהם כדור, מיליק כל פעם בצד של באזור של המשחק פחות או יותר, יש לו גם קצת טיפה יותר דריבל, טיפה יותר נוגע בכדור, זאת אומרת, מיליק בטבעי שלו יוצא קצת לצד הזה, של דניאל, אז סבבה שדניאל, לא יודע, שחקן ככה גם עם מהירות, יכול לצאת אליו, ועדיין נשארתם תורנים מאחורה כמו... בגלל זה כל פעם היציאות קדימה יהיו מאוד מאוד חשובות, כי אתה צריך לנסות לעבור את הקווי לחץ שם כמה שיותר מהר, כי אם לא, אתה עוד פעם צריך להגיע, כמו שאמרת, שבשליש הגנה הם עושים 4-4-1-1, אז כשאתה תגיע לזה, אז עדיף לבד, באמת, כאילו, יהיה מאוד קשה... אתה צריך להיות מוכן לגמרי קורה. בדיוק, יהיה מאוד מאוד קשה לפרוץ שני קווים של 4 של יובה, אז אתה חייב, היציאה הקדימה חייבת להיות מאוד מאוד בהירה, לפני שהם מגיעים ל 4-4-1, שיהיה כבר בקרים שלהם, אתה צריך את שרי, בדיוק. אתה יודע, את שרי שפרדס לא יפרק אותו, ואז הכל בסדר. כן, זה... אבל אם נסתכל באמת שוב על הסגנון של מכבי חיפה מול הסגנון של אלגרי ויובה, האם אנחנו באמת צריכים לשחק עם שלושה בלמים, וכמו שאמרנו, גרבילים ותן לשון לנוח, שם את הגרבילים, דווקא סק שהוא נכנס כמה דקות,
למרות ש... היה לו איזה שני מהלכים שמאוד אהבתי, כי הוא לא מיהר להרחיק והשתלט ככה סבבה. קצת יותר ביטחון. שידר קצת ביטחון, קצת נכנס יותר לקצב. כן. יש לו קצת את הקצרים, לא? ואת ה... פרסומות, מה? כן, כמו, אתה זוכר, וויל סחוט, מה הייתי אומר? לפעמים הוא עולה במדרגות, נכבה לו אור תוך כדי של מקום ארבע. קצת נמאבד את ה... קצת הריכוז פה. כן, אבל אתה יודע, בליגת אלופות, במקום כזה זה קריטי כל שנייה. ברור, ברור, ברור. אבל בסדר, דילן לידו, דילן בעל הבית עכשיו. בעל הבית, דילן. בעל הבית רציני. דיברנו עליו אתמול הרבה, אני ורן. אתה יודע איך קוראים לזה באיזה? בלבוסטה, בשלנית, זה בפולנית, ביידיסטיין. כן, בלבוסטה זה לא כאילו אחד משוגעת? לא, זה הבשלנית של הבית. בלבוסטה זה בעל הבית. יאללה, בסדר. זה בעל הבית, זה... קיצור, בלבוסטה החדש בקבוצה. אז 3-5-2, נכון? זה מה אנחנו אומרים. הוא אומר לא. אתה אומר לך. קו 3? אז אתה אומר לי, עם דניאל כאילו? עכשיו אנחנו מדברים תוך כדי וחושבים, אבל בטוח 5. אבל אם אתה אומר לי, שון הולך לישון. כשאתה מנסה להכניס כמה שפחות... ישראלים. צמים. אז עכשיו יש לי בעיה, כי אם שמתי דניאל בלם, אז נהיה לי מגן ממני. רז מאיר נשאר בארץ. לא, רז... כן, רז לא יוצא לה... למה? לא יודע, משהו... סיבות אישיות. וואלה. כן. אוקיי, לא שמעתי. אז מי, משיכה, אתה חייב שרק עם דולב, אז בוא ננסה להתחיל. צריך להיות מחצית פחות. אז בוא ננסה, ומי יפתח מחצית ראשונה? אז זהו, אז אולי כן, שון. תשמע, דרך אגב, אתה חייב שחק, יהיו ישראלים שחייבים שחק. הצום מסתיים כאן ב5-7, בארץ. איפה זה, כמה זה שם יוצא? זה אמור להיות, לצאת אותו דבר, פלוס מינוס, לא? אני חושב שזה... לא, שעה יותר נראה לי. בסדר, אבל זה גם שעה יותר כמה אחרי. זה לא, זה כאילו, בוא נגיד 8, 10-8, משהו כזה. אותו דבר, לא. אותו דבר בערך. עצום יוצא... מה זה משנה לך עכשיו במה השעה? לא, כי אני רוצה לדעת מי להרכיב. איזה שחקן אתה יודע שהוא יודע, עם שתי מים יאכל משהו, יקבל קצת אנרגיה. לדעתי עצום יצא שם ב-90, אמרו 90 דקות. אני חושב ששם ב-7 יוצא. תעשה זמני... המשחק ב-9. אופק, תעשה לנו זמני יציאת עצום לפי על פי הרבנות של... טורינו. של טורינו, ונראה מה מימום, מתי נכנס, מתי יוצא. רגע, המשחק נגד טורינו נגד י יש כאן פער של 3 שעות כאן בארץ. הצום יוצא ב5-7, המשחק ב10:15, פלוס מינוס 3 שעות. שאלה אם יש זמן, עוד פעם, אני לא פיזיולוג, קרדיולוג או רופולוג, אני לא יודע, אני לא יודע, אבל רב, אם יכול בן אדם להתאושש או בזמן הזה לקבל את מנת האנרגיה שלו על מנת לשחק. הבנתי שבנו לתפריט מיוחד. בסדר גמור. תשמע, אם איך שהם הגיעו לעונה ככה, עם הכושר והכל, ויודעים לשחק להם עם תזונה. לא, עוד פעם, זה גם עניין של חשיבות. פיזיולוגיה, אז אני די רגוע על זה. זה גם משהו מאוד מנטלי, שאתה מגיע לשחק מול קבוצה כזו, ואתה יודע, אתה מגיע לאיטליה, כל האנרגיות אתה מקבל, אחר כך תשפוך לאגר קצת, ותשמור כוחות לבני ריינה. אבל אני אומר, אבל אני אומר שוב, האם אתה נסה להרכיב לי ברמת החשיבה את הכי נכונים, הכי רעננים והכי פרשים. היפים והנכונים. בדיוק, היפים והנכונים לשנת זה, איך הם יכולים לפתוח מול יובה? ג'וש כהן, דילן, סק. אוקיי. אני מתלבט עם שון או דניאל לפתוח עם דולב בצד ימין. לא, אני לא הייתי פותח עם דולב. לא פותח עם דולב? גם בגלל שהוא צער. אתה יודע, מחצית, הכל בסדר. אבל פתח איתו חצי ראשון. למה? אז למה שלא ידע? אז מי צריך עם צד ימין? מי צריך על כל הקו? לא, אז אני אומר, שון. מה? השון ודניאל כל הקו? הצום יוצא, אומר לנו אופק שדה והקלידים, שהצום יוצא ב-20-8. המשחק ב-9. המשחק מתחיל ב-9. 90 דקות מהמשחק. אז זאת אומרת, גם לאכול, גם חימום, גם עניינים, זה ככה גבולי. טוב, אנחנו נארגן איזה רב שיוציא את הצום בצהריים. מה, משהו, אין איזה רב מתיר, יש בעל תוקע, רב מתיר לא יהיה. מתיר אסורים, יש גם בעל תוקע במוצאי כיפור. יכול להיות שהוא... יכול להיות שהוא... אז תקשיב, טוב, אני אין איש לי הרכב. כן. ואני מכילה מכל הזה. מכילה, כן. ג'וש כהן. שלישיית בלמים. שלישיית בלמים. דניאל בטובינסיקה, עבדולאי. כן, ואני משחק עם... צ'יבוטה מגן? לא צ'יבוטה, עם דולב. פותח עם דולב מגן. מגן שמאלי? לא, ימני. ימני? כן. אוקיי. אתה אומר שון בחוץ, דולב בפנים. כן. שון בחוץ, דולב בפנים. תן לי את כל ההרכב. ג'וש, סק, דילן. אנחנו נשמע כמו הגשש אחי, וגם זה מה היה לנו שם, התקדמנו בקישור. נו, נו, אני אומר לך, נו, שלישה בלמים סק, דילן וסנודגרן. כן. צד שמאל קורנו, באמצע אלי פני, לא צמים. אוקיי. שרי, דין ופירו. דין ופירו, דין ופירו. הצילי מה איתו? צם תנוח. כן.
צעם, שירק 90. ואז בעצם אתה משחק... לא שירקתי, הוא נכנס, יצא קצת... ואז יש לך כמה ג'וקרים מהספסל? אבל דין, אני חושב גם צעם. דין? ברור שהוא צעם. בסדר, אבל ברמת האינטנסיביות והפיזיות, הוא יכול לחפר על זה. זה מחצית, הייתי מתחיל... הוא גם יכול לשמור קצת מהארוחה מפסקת בגשר, לאכול איזה תוכן תנועה. מה, ניקיטה ליד פירו? טוב, גם אין איזה הצטרפות, אתה יודע. ניקיטה ליד פירו, ייתן לו איזה אחת ככה לרץ, הוא אוהב לרוץ. תשמע. שרי וניקיטה לא שיחקו הרבה ביחד, מזכיר לך? תקשיב, זה מעניין, אז הפתקנים מאוד. הם לא שחקו ביחד הרבה זמן. דייטים, לא היה דייטים היפה שלי. דייטים היפה שלי לא היה הרבה זמן. לטורינו, עוד לקח אותה לטורינו. עכשיו איך שרו, אבל לא תתת כדורים עליך, הייתה דין דוד, זה שם. תשמע, זה מעניין, שכחתי בניקי. אבל זה תאום עצר, אולי חצי שני. למה הפתקני? חצי שני. מה הפתקני בזה, אתה עם חמישה בהגנה? לא יודע, נראה לי הרפתקנים די לפתוח עם שני חלוצים, שהם גם שניהם, אתה יודע, אולי תצטרך, אתה יודע, לתת עוד דקסטרה בהגנה, אתה יודע שניקי לא... לא אקסטרה, ניקי נותן אקסטרה. אז הוא ייתן לך 45 דקות. לא יודע. אולי חצי... 45 דקות, ייתן הכל. אני יכול ללכת איתך חצי שני. לא, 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 אבל הוא צודק. מה אתה צודק? אי אפשר להגיד הוא צודק. אתה יכול להגיד אני מסכים איתו. לא, ברעיון שלו הוא צודק. לא אם נפתוח את הרעיון סבבה, הרעיון שלו מעניין. אין פה צודק, יש קצה רעיון בסדר. אני אומר, ברעיון שלו לבוא ולתת לניקי את ה-45, שהוא יודע, בא אליו ברק ואומר לו, תקשיב, אתה שחק 45 דקות נקודה סוף פסוק. בדיוק, תקיד, תוציא את הכליות, זהו. אתה יודע ש-90 דקות לא יסחק בך. יש לך שר, רוץ, פליי. בדיוק, כמה שזה... קח כדור כמו מאמן כזה, אתה יודע. כן, בבית ספר, בשיעור ספורט. קח כדור איך צריך, כזה, ככה. אתה בליגת אלופות, אתה לא נגד ריינה. בסדר, אבל צריך אנרגיות. תשמע, זו קסימה מאוד קשה לברק להרכיב פה 11. אבל אתה חושב שיש לך שרי שייתן קצת כדורים שם על... כן, אבל יש לך 3 שחקנים שפחות עובדים בהגנה. למרות ששרי משחק נכון, כן, עבד, אבל שרי אחרי 90 נגד... גם אם הוא לא מחלץ, הוא עובד. כן, אבל שרי 90... והיה לו חילוץ גדול נגד מכבי תל אביב. נכון, אבל שרי 90 דקות גר נגד מכבי תל אביב, ושם... בסדר. אתה צריך לקחת הכ גם בעונה שעברה, שיחק הכי הרבה דקות, זאת אומרת, אתה רואה, כאילו יש לו כושר, הוא הכי מבוגר ועדיין יש לו... תשמע, גם כל הלחץ הזה בעלום וכאלה דברים, זה מאוד שומר עליו, הוא לא צריך לרוץ פחות, זה קצת מחביא אותו שם, בדיוק, זה המילה. אז מה ההרכב שלך, אדון ורזה? תשמע, תראה, תראה, תשמע. ג'וש אמרנו ג'וש, בלמים, אני הולך לשלישייה. אתה הולך לשלישייה... שלישייה עם שון. שלישיית, עם שון. עם שון, דניאל מגן ימני. ודילן. ודילן וסק. דילן סק, שון. דילן סק, שון. קיבלנו מילה חדשה, דילן סק, שון. נו, מה יש לך? אוקיי, וסונגרן איפה? ימין. על כל הקו. אוקיי. צד שמאל קורנו. אוקיי, עד כאן. אוקיי. קורנו, קורנו פז'וט, כן? נכון? אוקיי. קורנו צד שמאל. פניה, לי כמו, שרי, ניקי, ופירו. אתה השארת אבל את... אני עם דולב. עם דולב, השארת את שון בחוץ. את שון בחוץ. מעניין מאוד. לא יודע מה יעשה, לך תדע, פתאום תראה... שמע, אם אתה אומר לי, כן... פתאום תראה 4-3-3 עם צ'יבוטה, אני לא יודע. מה אתה? אתה אמיתי? למה? צ'יבוטה יודע לעשות הגנה. אחי, הוא לא שמח עליו, אחי, לא הכניס אותו נגד זה בסוף. נגד זה הוא נכנס על... בסוף נגד פריז הוא נכנס על קו שמאל? בסדר, אחי, במצב שאתה כבר יודע שאין לך בית לחזור. היית צריך התקפה גם. אתה יודע מה, בוא... שאתה צריך לשמור על... שיהיה, אנרגיות הרבה יותר חשובות. עצרו הכל, עצרו הכל. בוא נעשה רגע ספורט. בוא נעשה ספורט. בוא נעשה הרכב שמורכב מלא צמים. מלא צמים, אז אתה צריך להוציא גם את שון, גם את... רגע, מי אמר שג'וש לא צם? די, די, נו. למה, מה? הוא יהודי, אמריקאי? אולי הוא צמה. אני צמה. אוקיי. באנגלית שזה. ג'וש. אז אמרנו, בוא נגיד ככה, דילן, נכון? דילן, סק. וסונגרן. וסונגרן, אוקיי. כן, זה פה, נו, אוקיי. צד שמאל קורנו. קורנו. פה מי? מאביס. ימין? אם אתה רוצה שלושה בלמים, כן, אולי צחק יעלום מול יעלום, גם אופציה. מה, 3-4-3? יעלום מול יעלום, אופציה, הגיוני גם. ואז יש לך דניאל מגן ימני, סק ודילן באמצע, 4. נו, ומי באמצע? מה זה באמצע? יש לך אלי, פני, שרי. בוא נגיד אלי, שש, אלי, פני, שרי. מי בשפיץ של יעלום? רגע, מעניין. לא, אולי הוא... לא, זה... כן, אבל... אוקיי, אז אתה לא יכול לעשות יעלום... עכשיו, קבל סגיד לך, אני אורייפה. אתה לא יכול לעשות יעלום, כן. יעלום בלי צעמים. הוא צעם אבל. תקשיב, זה קצת העברה מאוד מוזרה. חדרה. מה? למה לא הולך לנס ציונה, קבוצה שמנסה לשחק כדורגל? כן. חדרה... היו לו איזה שני קרוסים יפים דווקא. הסגנון שלהם הוא לא, אני לא חושב מתאים לו. די, אחי. טוב, אז בסדר, אנחנו יובה. כן, בסדר, יובה. כן. שמע, היא מאוד מאוד קשה. יש לנו כיף בלי צמים? אין לך לעשות יעלום בלי צמים בעצם. אז מי תשם פה עכשיו מגן ימני? אמרתי, מאביס על כל הקו. מאביס, אין לך משהו אחר, אתה אומר. מאביס יכול להיות מגן ימני על כל הקו?
לא, אחי, לא. לא, בצד עם מיליק ואלכסנדרו. תגיד מה אתה רוצה, גמור אותו מסכן. זה המשחק הראשון שאתה אותו יפתוח בהרכב. תשמע, הצד שמאל שלהם גודל הרבה יותר מהחצי ראש חצי לירה של יובה. נכון? לא הבנתי את הגג, אבל אוקיי. לא משנה. אוקיי. יוצאים יותר מצד שמאל. יוצאים יותר מצד, כן, נו. אתה לא זוכר בספיחס שאומר חצי ראש, חצי... אוקיי, בסדר. אני עשיתי אתמול עוד חיסון קרנולה. אני מטשטשת לחלוטין. אני לא יודע איך קוראים לי. אני גם לא יודע למה עשיתי את החיסון הזה. זה גם עבר כבר. אבל לא, זה כבר קר, הקפה. אוקיי, אוקיי, נעבור. אין יותר מדי מה לזה. טוב, נחשוב על זה, על ההרכב. בוא נגיד, מקסימום יעשו משלוש יוצא אחד. תשמע, אפשר להלוות בהם את קוואדרדו או דנילו. דנילו יכול לשחק גם וגם. דנילו זה בכלל זה היה, אתה יודע, איך שהוא הגיע לשם. מאיפה הוא הגיע? מסיטי. ואת מי סיטי לקחו מיובה? זה היה ראש בראש כזה. קנסלו. קנסלו היה הכי טוב ביובה. נכון? הוא היה מטורף שם. ואז אחרי זה הוא נפצע כשהוא הגיע ל... עשה חכם קנסלו עכשיו, ייקח ליגת אלופות עכשיו. מגן טופ. העברה הכי מטורף, הכי הזויה שראיתי בחיים שלי בערך. אנחנו רוצים... אתה רוצה על השופט. לפני... אוקיי, פינת השופט, כן. יש פינת שופט, יש פינת סליחות ופינת דיבורים, כן. אז ככה, שופט המשחק, סנדרו שירר. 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 הוא דה בן דוד של אלן? לא. אוקיי. הוא שוויצרי. הוא שוויצרי, כן, כן, בן דוד שלך. זה שכן. הוא שופט שוויצרי, בן 34, במקצועו, הוא מורה. אתה יודע שהיה איזה קטע בשדה תעופה שטסנו לבלגרד, אז שהוצאתי את התעודת זהות, את הדרכון, אז אחת ההועדות הציצה כזה וזה, והייתי עם נדב יעקובי, והיא אמרה לי, הייתי בטוחה שאתה מסתלבט בתוכניות של השוויצרי. היא ראתה בדרכון שלי, שנולדתי בשוויץ, היא חשבה שאני מסתלבט בתוכניות. ואז היא ראתה בדרכון, אז הוא משפחה... הוא נולד בשוויץ, העבירו אותו ב... הוא נולד בשוויץ, ואז כך שיש לו גם צד שוודי במשפחה. כן, זה אני יודע. זה גם אמת. אני יודע. אני פה איתו כל היום, אני לא מכיר את הבן אדם. ומרוקה יעס לי. אממה, גם מי שאל אותי השבוע, אתה שאלת אותי, מי שאל אותי השבוע, באיזו עיר נולדת בשוויץ? נולדתי בנושתל. ואז סיפרתי ש... לא, בפז? לא, בפז זה במרוקו, מהבול. ובנושתל, אחד הדברים הגדולים שיש בנושתל, זה פיליפ מוריס, שזה החברה של הסיגריות. למי שרוצה לדעת מאיפה הכל... הכל מתחבר לך, הבנת? הכל מתחבר. הכל, בדיוק. אז תמשיך, שופט שוויצרי בן 34. שיימת עם ה... יום בחיי. כן, חיים שכאלה. חיים שכאלה. תקשיב, אני יוצא מפה עם הקמול אחרי היום הזה. תקשיב, אני לא יודע אתה מה לקחת, למה נראה לי דיברת פה, אחי, יש לך אקס ג'י דיבור, אחי, חצי פרק, לבד, אחי, לבד, אני לא צוחק איתך, בחיים לא הדבר כזה. קמתי מוקדם, אבל היית בטירוף. מלא קפה, פרק טירוף שלך. כן. חשמל. אז ככה, סנדרו שירר, שופט שוויצרי בן 34, מורה במקצוע, לא יודע למה, עד שאל אותי. מורה במקצוע, שפט שבעה משחקים מהעונה. שפט שבעה משחקים בליגת האלופות. אוקיי. שופט יחסית צעיר. אדומים? מתי? בסך הכל? בסך הכל בטוטל הכללי. אוקיי. שבעה משחקים. מאזן, בית חוץ, שלושה הפסדים לקבוצות בית, שלושה הפסדים לקבוצות חוץ. מאוזן, בטקו אחד. חשבתי נשבור לו סטטיסטיקה. לא, איך, שישה משחקים, חסר משחק. אין עוד את התוצאה שאפשר להשיג. אוקיי. ככה, שפט המשחק בין אפולון לאולימפיאקוס. וואלה. עכשיו, ששתי המודחות. המובסות. כן, שתי המובסות. שני המפותרות באחר. שפט העונה 11 משחקים, שניים הם בליגת אלופות, ריאל סלטיק ופלזן אינטר. אוקיי. ממוצע עבירות, 24 עבירות למשחק. נותן למשחק לרוץ. אוקיי. לא שרק יותר מדי. כיף. כן, כיף. מושג חמישה כרטיסים צהובים למשחק, שלף ארבעה אדומים. וואו. שאלה, אפשר... אחד שנייה רגע, אחד מהם בליגת אלופות או... כן, אחד מהם בליגת אלופות בפלזן, הוא נתן כרטיס אדום לפלזן. ממש בתחילת המשחק. שש דקות תוספת זמן ממוצע למשחק, לא איזה משהו, זה יחסית מוסיף מעט, אין הרבה שריקות, אין הרבה תוספות, אך לך, כן. שאלה, אדוני השופט, כמה עבירות היו במשחק ביום שבת? יש לך? וואי, אני אבדוק לך את זה. יש את הדוח, יש את הדוח. מסתכל פה, מה הבא? כי היו שם, אתה הרי אמרת שהוא אוהב לנור. חצי ראשון. מה זה הדבר? תכף, הסתכלתי עליו ביציאה, הסתכלתי עליו ביציאה, עשה יש שם איזו עבירה של חזיזה, הוא הלך, נתן לו שם הרצאה. בחצי שני הוא בכלל התחיל עם זה, נראה לי שהוא פשוט, אני הבנתי את הקטע, אולי אין לו כוח לעשות את הספרינט, אז הוא אומר, רגע, אני אדבר איתה. ברור, אחי, נו מה. בינתיים אני אתן לדופק לנוח. יש מצב, אחי, אני לא... יכול להיות. הוא שופט מבוגר, לקראת הסוף שלו. טוב, אבל למה אנחנו מדברים על שמונה? זה הסליחה שלי, אתה יודע מה? אוקיי, בואו נעבור בבקשה לסליחות. האם אתה מבקש סליחה ממישהו, או אתה אומר שמישהו יבקש ממך סליחה? מי שרוצה שיבקש, יבקש. אני לא משתדל לא לעשות שום דבר לאף נושא. לאף יצור...
אוקיי. משתדל, מי שנפגע, הכל בסדר, לא ברוח רע, מה נעשה, אחי? אוקיי. 30 עבירות. אבל אני אבקש סליחה אולי מהשופטים, ככה בקטנה. אתה תבקש סליחה מהשופטים? כן, לא יודע, כי יוצא לי די פעם, אתה יודע. הבנתי אותך, אוקיי. הוא מבקש סליחה מהשופטים, אתה רוצה לבקש סליחה ממישהו? לא, אני רוצה שהשופטים יתנסו בפניי. בפניך. חלשים כאלה. יש לך מישהו לבקש ממנו סליחה ככה? הנה, יש לך פה זמן, יש לך את המיקרופון עליך. לא אפשר להגיד חלשים. האם יש לך... תבקש סליחה. איזושהי סליחה. ממש לא, חלשים. אגב, מכבי תל אביב 19 עבירות כל המשחק, 14 חצי ראשון. וואו. כמה הוא שרק אז כל הזה? אנחנו 19 ו... 30. אוקיי. 30 עבירות. מכבי תל אביב 14, חצי מהכמות של העבירות, מכבי תל אביב עשו בחצי ראשון. צריך שיהיה כמו איזה סטופר כמה זמן מעבירה עד שמתחדש המשחק. זה הזמנים שהכי מתבזבזים בכדורגל. זה משגע אותי. אוקיי. סתם אנחנו עוברים נושאים? סליחה. אתה רוצה לבקש מישהו? אתה לא רוצה לבקש סליחה? מכל מי שנפגע אי פעם מאיזושהי אמירה ברוח ההלצה. מי שמכיר אותי לעומק יודע שאני בחור שלם ללוץ. לא, אני לא, בהכי אמיתי. יש כאלה שלא לוקחים כל דבר ב... אז אני מאוד אוהב לצחוק, ומי שלא... אז אני מתנצל אם אי פעם את שיהיה. אוקיי, אני אבקש סליחה מהמאזינים שלא עשינו להם מספיק פרקים בשנה הזו, שיכולנו לתת יותר. לפעמים נחנו, וזהו, רק נספר לכם כמה דברים. נספר לכם שיש במוצאי כיפור, הביבי בקריון משדר את המשחק, אז כל מי שרוצה ללכת ולצפות במשחק, יש מצב גדול שגם אני אהיה שם, אנחנו נעדכן את זה ממש ביום או היום או מחר. אז השידור של המשחק בביביבי בקריון על מסכי ענק, אתם יכולים לפתוח שם את הצום עם הסדו המפורק שלי והרוטב צ'יפופו, איך קוראים לו? צ'יפוטלה. צ'יפוטלה הזה. צ'יפופו למורל. בדיוק, צ'יפופו למורל. כזה. איטלקי היום. כן? כן, כן. לא חושב, נראה לי פורטוגזי. מה פתאום, צרפתי? מה אתה חייב להרוס? צ'יפופו למורל. נכון, זה צרפתי. אתה מבין? מהמערכון של הצנדרת של הצרפתים בנתניה, יותר מזה, אחי. נכון, לא נכון, חייבת ביטחון, הפעם לא עבד. לא, עבד, הקנה אותך. קנה, כן. אבל הרסת. וזה יהיה השידור של המשחק על מסכי ענק בביביבי בקריון. אפרופו מסכים, ראית, לא הסתכלתי עצמי פעם אחרי כל הפעם. בסדר, אתה תראה שכן. וזהו, אז אני רוצה להגיד תודה רבה לכל הנה. אה, אמורי מן היום. סליחה. אין אמורי מן משחק. אמרתי לך שהזריקה הזו גמרה אותי, אני לא יודע איך קוראים לי. באמת. למה הלכתי לעשות את ה... אמרו לי שזה לאומיקרון. זה גמר אותי, לא יודע למה עשית, זה חיסון רביעי. כן, עשה אותך... אני אתחיל עם האימור, אני אלך ואני אפתיע. לא עשינו גם יחסים, מה יש לכם? אתה רוצה לעשות את היחסים? יאללה, בוא נדבר על היחסים, כן. אז נתנו לנו, כך, תקשיב טוב, יובנטוס 60% כמעט לנצח. אוקיי. טקו, 24 כמעט. צחון שלנו, כמעט 18. עכשיו... האופציה באתר הזה של האנליזה, של התוצאות, מה ההסתברות לתוצאה. איך, אבל בונה, זה לא הגיוני היחסים שאתה. תקשיב. הגלתי את המספר, יגענו, מה אני עכשיו? אוקיי. איך הגלת? יצאת מ-102%, 60 ועוד 20. לא בסדר, הגעתי את המספר עכשיו, אני לא אגל עכשיו בדיוק את זה למטה ותאו למעלה. אוקיי. זה משנה עכשיו חצי אחוז, אז אתה רוצה להריב איתי לפני כיפור. לא חצי, זה שניים. אתה לפני כיפור, אז אתה בא להריב. נו. ככה נפעתי, רגע, הבאתי מוונציה. תמשיך. בקיצור, נגד פריז, אם אני זוכר נכון, האופציה החמישית הייתה של ניצחון. הפעם זה רק האופציה השביעית בטבעה. 1-0. אוקיי. זאת אומרת, ורק באופציה החמישית אנחנו עושים טקו. תראה, זה מטורף. 14% ל-1-0 להם, זה אחד הגבוהים שראיתי באתר הזה פעם, ואני באתר הזה כל יום. 2-0 גם, 12%, 1-1, 11%. זאת אומרת, אין לנו כזה סיכוי שם. אין בית לנצח. יש תמיד בית לנצח, זה כדורגל. כל עוד יש. זה טובה. כל אתה בית דולק, אפשר לתדלק. אז אני אומר 2-1 מכבי. אני הייתי ככה עד אתמול. מה זה לא? תשמע, נגד פריז לא הייתי רומנטיקן, ונגד בנפיקה לא הייתי רומנטיקן, אבל הפעם אני חושב שהם לא מכירים מספיק את מכבי. למה אתה חושב שהם מכירים מספיק את מכבי? אני יכול להגיד לך שהם יבואו הכי מוכנים מכל הקבוצות. בטח אחרי פריז, בטח. אתה חושב? מה קרה לך? אני משוכנע. אלגרי הכי הוא... כן, אתה אומר? הוא איביצ'י כזה. אתה מבין? הוא אוהב... דווקא בגלל האיביצ'י הוא יקבל 2-1. לא, אבל הכלים שלו זה משהו אחר, אתה מבין? על אף ארגז הכלים שלו, 2-1 בקבי. אתה רוצה להתווכח עם האימור שלי? מה אתה רוצה? חלילה, מה? זה יופי, 2-1 בקבי. שלך, מה? עכשיו? עד אתמול הייתי כמוך, אתה מבין? והיום? היום אני... קצת סקפטי אחרי שראית. יותר לכיוון, 1-0 להם, אבל אני אגיד לך 1-1, כי אנחנו קבוצה טובה. יאללה, קניתי, 1-1, כן. תוצאה שלך. עמיגה. 2-0 ליובה. 2-0 ליובה. אוקיי.
אז זה יהיה מאוחר כזה, מבאס. כן? כן, גולים מאוחר. לא יעשו יותר מדי, תנו אחד, נצא קדימה, נקבל את השני, כזה אתה אומר? כן. אז אני אומר שאנחנו נצא בקדימה, אנחנו ניתן את האחד. נשווה אנחנו? כן. אה, אתה אדון רומנטי, מה, איך תתרחש המשחק אפרופו 2-1? אתה כבר ב... כן, דקה שלישית, אתה כבר מוביל 4-0. עד דקה 35 אתה כבר מוביל. ובתים לך שני גולים בעבר. אני אומר סוף שעבר 2-1, אני אגיד לך, ניתן 5. אני אומר לך, אתה עד דקה 35 כבר מוביל 2-0, עם גול של פיירו. וצועקים למאמן, תתפטר באיטלקית. עם גול של פיירו ואבו פאני. אתה תראה שם אבוקות, רימונים, רעשנים, ברדק של הקהל. אגב, אחלה אצטדיון, כיפי זה, שאתה יודע, לא דיברנו על אצטדיון. אליאנס, סטדיום 41.5. כיף גדול, בלגן שם בזה, הם מצמקים דקה 81, 2-1. זאת אומרת, אתה מרגיש, אתה מרגיש את המתח באוויר, אבל אז הג'וקרים שלך נכנסים, ואתה יותר מפחיד אותם. ואתה נותן עוד 2. עכשיו בא לך לתת עוד 2. 2-1. תקשיב, אני מה שקרה אז, שאמרתי לך דקה לפני המשחק, שאנחנו נותנים להם 4-0. לא, אמרת 5. 5-0 לאולימפיאקוס. סתם, הוא יישן יותר מדי, אחי. השן של האבוקות של ה... אבל לא נתקע לו, אחי. פתאום אומר, לפני המשחק נגד אולימפיאקוס, שנייה לפני שהשופט שרוק, אנחנו עושים להם 5. אתה יודע, תשחרר אתה, מה יש לך 5? בכמה משחקים הוא אומר לך את זה? לא, לא, לא. הוא רומנטיקן. כבס הקשה לו, נו. תשובה. מבין, אפשר לה. מכבי זה אצלי בלב, ורק אם לפעמים. אז... יש לנו עוד משהו להגיד? לא, זה הכל. אז אני רוצה להגיד, קודם כל, צום קל לכל הצמים. שנייה. אני רוצה להגיד, צום קל לכל הצמים. מזמין למי שנמצא בארץ לבוא לביבי בקריון, יש עוד מוקדי צפייה ברחבי הארץ, ולמי שלא צם, שיהיה לכם לבריאות ובתיאבון, ולאוהדים שלנו שם, תקשיבו לפרק, תביאו לנו ניצחון, ואנחנו נשתמע בעזרת השם וישועתו, יום אחרי כיפור, יום חמישי, בפרק משולב ומשולהב. לפני ריינה. איך? למה? אל זלזל. אל זלזל, ראית בכלל? לא מזלזל, אבל... תבקש סליחה עכשיו מכל מי שפעם זלזלת. קודם כל לא זלזלתי, אבל זה... זה היה זלזל רציני. לא זלזל רציני, זה הסיבה שצריך להוריד את הליגה ל8 קבוצות. 6 קבוצות. 4 קבוצות. ראית מה קרה לך מול הפועל ירושלים? סבבה, מה זה קשור? יש לך... כן, ראי הפועל ירושלים, מקום שני בליגה, משחקים כדורגל. אין עיר של 20,000 איש. תודה רבה לכולכם, תודה רבה לך אור עמיקה, תודה רבה לך ערן יעקבי על הקלידים, תודה אופק סדני רפאל קבסה. חברים, צום קל, גמר חתימה טובה. ביי ביי. נהיה לקלידים או לקלידים. תסתום את הפה. ביי, להתראות.